מתחילה עם ראש איוב שאתם לא מכירות אותו. לא, בסדר, אני מסבירה להם את זה כאן. אני מתחילה עם ראש איוב שאתם לא מכירות אותו. לפני שנתיים יצאתי את הראש פרקה, שכבר כולן בארץ מכירות אותו. ולאחר מכן זה הראש במיקום העיראקי, שהוא מאוד מאוד נוח בעבודה. ענת, רואים? בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אז מי שעוקבת אחריי, זה נראה לה קצת מוזר איכן אני נמצאת, אבל יום חמישי היום ואני בבית, זה חול המועד, השעה 10:20 בלילה, ואני בדיוק עורכת סרטון וראיתי שלא מספיק חפרתי ולא מספיק דיברתי עליו, והחלטתי שככה אני עושה את זה בצורה הכי טבעית שיש, עם הפיג'אמה ובבית שלי. אז מה שבעצם אני רוצה להראות לכן זה את כל ההודעות שקיבלתי בזמן האחרון לגבי לק ג'ל, שהרבה בנות מתקשות במריחה, הרבה בנות כתבו לי שהלקוחה אחרי יום סימסה להם שכל הלק ג'ל התקלף, במיוחד בקצוות, והיה חשוב לי ככה להראות לכן את המריחה שלי, איך אני מורחת לק ג'ל, במיוחד את השכבות, את הבייסיק, פעמיים לק ג'ל ואת הטופ, כאילו בצורה הכי דקה שיש, הכי עדינה שיש, עוטפת קצה חופשי, בצורה הזאת לא יתקלף ולא יזוז. ולכן היה מאוד חשוב לי להראות את הסרטון, ובטח אם ענת רואה כרגע את הסרטון, אז היא אומרת, אני לא מאמינה שהיא חופרת להם גם בבית. אבל כן, אני חופרת, ואנחנו נעבור לסרטון, אני עושה את זה באהבה גדולה. אז קודם כל אני מתחילה שאני מנגבת צד אחד, ובצד השני אני מורידה עוד טיפה. וזו הכמות שצריך להיות במריחה ראשונה. אני מתחילה מכאן, למרות שיש סרטון בערוץ, פותחת את המכחול כמו מניפה, ואני מגיעה לאן שאני רוצה ומושכת. תראו כמה שהוא בהיר, זו שכבה ראשונה, היא שכבה דקה, ואני לא מורחת יותר עבה, ואז גם לא יהיה בעיה של כילוף. אתם רואות את השקפקפות של הלק? עם אותו מכחול, עם אותו צבע, אני ממשיכה לציפורן השנייה, דוחפת, דוחפת ומושכת. אני הולכת לצד ימין ומושכת, והולכת לצד שמאל ומושכת. זהו, זאת השכבה הראשונה. עם אותו מכחול אני הולכת לשכבה, לציפורן השלישית. אם זה מספיק, מספיק, אם לא אני אקח עוד טיפה, אבל בעיקרון השכבות חייבות להיות דקות ואפילו קצת שקופות, וככה הלק ג'ל מתייבש ונצמד כמו שצריך. אני ממש מוציאה ממנו את כל המיץ רק כדי שיצא לי מעט צבע ולא הרבה, גם שום דבר לא זולג לכיוון האור. תראו, זה הספיק לי לשלוש. ואז אני לוקחת פה בדפנות, מורידה טיפה, והולכת לשניים הנותרות. שוב, מכאן, מכחול מניפה, ומתקרבת, מתקרבת. הכי חשוב זה קודם כל אני מטפלת בסי, ורק אחר כך על כל הציפורן. וכמה שפחות צבע הוא פחות ישפך ויזלוג לי לכיוון האור. ואז בשכבה השנייה כשאני מורחת, אז זה כבר מקבל את כל האטימות. ובאגודל, מכיוון שהוא רחב, אז אני מנערת טיפה וטיפה, ומתחילה מפה, פותחת כמו מניפה, מגיעה עד למעלה ומושכת. ואני מרגישה שיש כמות, אני מורידה טיפה. אני לא רוצה בשכבה ראשונה שיהיה לי הרבה צבע, לא צריך גם. ולאוזן שמאל
ואתן יכולות לראות שהאדום, האדום הזה, קודם כל יש לו תת כוון ורוד, אבל הוא שקפקף, הוא לא מלא. אתן יכולות לראות. תוכל להכניס להביא לי את היד השנייה. ושוב, עם אותו מכחול של האגודל, ממשיכה. והבנתם כבר שהשכבה צריכה להיות דקה ולא אטומה. ואני כמובן אחזור אליכם בשכבה השנייה, ואני אראה לכם איזה יופי גם בשכבה דקה שאני לוקחת, אני אוטמת, ואז הלק ג'ל לא מתקלף ולא מתכווץ ולא נהיה גושים וגלים, ולא יורד לה בשכבה של ממש כילוף אחרי יום יומיים. ברגע שאתן מקפידות על זה, לא יהיה לכם בעיה עם הלק ג'ל. אז אני אמשיך ואני אחזור אליכם בשכבה השנייה. תורידי. עכשיו אני לוקחת את השכבה השנייה, בדיוק באותה דרך, מורידה צד אחד, ועוד טיפה נוגעת פה. וזו תהיה השכבה השנייה. ותראו איזה יופי, זה מקבל כבר אטימות. תראו את ההבדל בין זה לזה. והנה אטמתי את הכל. כשהשכבות כאלו דקות, כמובן שאני עוטפת קצה חופשי, כשהשכבות כאלו דקות, שום דבר לא יקרה ללק ג'ל. תראו כמה אני לוקחת, ממש מעט, לא צריך הרבה.